מיכל, תסתכלי קצת למצלמות, שיראו ש... יפה. תודה רבה, מרלי. גם דוקרים אותי וגם אני צריך חייך. חייך, כמו שצריך. יפה. האמת שהיא עושה את זה מדהים, לא מרגיש לי. כל הכבוד, בדיוק. אתה מרגיש. כבוד הנשיא וכבוד הנשיא. תודה רבה. אני מרגיש שאתה מרגיש את הנוגדנים בדם. תעשה תמונה.